אנחנו כאן היום כדי להנציח את זכרם של הנערים הקדושים, נפתלי, אייל וגלעד. יכולים לדמיין את אייל, גלעד ונפתלי, על כל אחד מהדברים האלה. גם רצים, גם ממהרים, גם רוצים לעשות טוב בעולם ולהציל חיים. מבחינתנו זו הצלחה מושלמת. של ההנצחה של הנערים זה בא מהקהילה היהודית בשיקגו ששמעו כמו כל היהודים בעולם על האסון הגדול ונרתמו להמשיך לסייע לאיחוד הצלה בתרומה של ציוד מציל חיים ואופנועים וכשהם שמעו את האסון הגדול של מציאת הנערים הם פנו אלינו ואמרו שהם רוצים לתרום עוד שלושה אופנולנטים נוספים לאיחוד הצלה שיצילו חיים בכל רחבי הארץ